שימו לב, יש פה קוף שמוריד קוקוס עם העץ. בדיקה? אתם רואים הקוף פה, הוא גם יודע מה בשל, מה לא. הנה, תפס את הקוקוס, הופ, מפיל אותו לבעלים שלו. חי יעקב. הנה עכשיו יש לו אחד אתגר קשה. לא רואה ממטר הקוף הזה. יש לו טכניקה ציבור. אוי, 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 אוי,